שלוש נראה לי. שלוש שנים, מדהים. אז הלימוד הזה כבר מתקיים שלוש שנים, ברוך השם. למדנו פה נושאים רחבים מאוד, והשנה שפת אמת לכבוד פרשת השבוע, ובאדיבות הקהילה ברעננה החלטנו לפתוח את זה גם מעבר, אז ברוך השם, יש מצטרפים ועוד הצטרפו. טוב, אנחנו פרשת קדושים, עד שהרב מעלה את ה... אני מעלה, כן, עוד חצי דקה. אז עד שהרב מעלה את הדף, אני אומר מה שאני אוהב לומר בפרשות האלה לעצמי. יש את הנוטרי, כאילו את הסלוגן הידוע על הסמיכות בין הפרשות, אחרי מות קדושים אמור. עכשיו, לפעמים זה נאמר בצורה רצינית. זאת אומרת, צריך לדעת ערך של הספד וערך של אדם אחרי מותו ולדבר ולהמשיך איזה סוג של והיגדת על הדורות הבאים. לפעמים זה נאמר בציניות, אחרי מות קדושים אמור, כלומר, אחרי שאדם נפטר אז אומרים עליו כל מיני דברים טובים, אבל, ואני רוצה רק לקרוא איזה תיגר קטן על המשפט הזה ולומר שאני חושב שצריך לאמץ משהו חדש שהוא לפני מות קדושים אמור. כלומר, יש הרבה אנשים שאחרי שהם אינם, פתאום אתה אומר לעצמך, הוא לא ידע מה הוא בשבילי. לא, אף פעם לא אמרתי לו את ערכו, אף פעם לא אמרתי לו את שבחו, ואחרי מותו זה טוב בתור מורשת לדורות הבאים, אבל בשבילו זה כבר לא... זה לפחות בנגלה, כן? בנסתר כנראה זה גם הועיל. אבל לפחות בנגלה זה חסר. אני חושב שאם נתרגל, באמת אני חושב את הדבר הזה, אם נתרגל לעשות לפני מות קדושים אמור, ולומר לאנשים דברים טובים, ולראות את הטוב, להחמיא, בסדר, אז מקצת שבחו בפניו, אבל לפחות המקצת שיהיה, כן, לפחות את הדבר הזה, אני חושב שזה יעשה המון טוב בעולם. אני חושב, הרבה פעמים דווקא בימי זיכרון, במיוחד ביום הזיכרון לחללי צה"ל שאנחנו מתעתדים אליו בשבוע הקרוב, גם ביום הזיכרון לשואה, אבל שמה בגלל המרחק פחות מדברים על האישיות של האנשים ויותר על הנוראיות של הסיטואציה. אבל אני חושב שעם כל האנשים האלה שנפלו ושומעים מה אומרים עליהם ושומעים מה מספרים בשבחם ומה הם היו בשביל אנשים, אם היו יודעים את זה בחייהם, זה היה גורם לחיים שלהם תנופה הרבה יותר חזקה, משהו הרבה יותר גדול. אז זהו, לפני מות קדושים אמור. אנחנו יוצאים לדרך ברשותכם, שפת אמת, קדושים. אני אומר רק לכבוד המצטרפים ולכבוד הקבועים שלנו, שהלימוד הזה, בניגוד לשיעורי יוטיוב למיניהם, כיוון שאנחנו פה בזום, אז א', אני אשמח מי שיכול במצלמה גלויה, ממש אני אשמח מאוד כי אנחנו מנסים ליצור באמת משהו שהוא משותף יותר, וב', כולם מוזמנים לאורך כל הלימוד לומר את מה שיש להם לומר, להעיר, לשאול, להוסיף, לחדש, אנחנו לומדים פה ביחד, ואומנם כאילו בכותרת זה מוגדר כאילו שיעור שאני מעביר, אבל אנחנו גם בהמון רגעים בתוך השיעור הזה מרוויחים מתורתו של הרב יצחק שטיינברג, אנחנו בציפייה גם לזה. טוב, יצאנו לדרך, חברים. תף ריש למד א', השפת אמת עובד בשנים, כל שנה הוא יושב על דברים מרכזיים שהוא רואה בפרשה הזאת, כמעט כל שנה הוא חוזר על אותן נקודות מרכזיות, על אותם מדרשים, פותח אותם אחרת, מי שיעיין בשפת אמת על פרשת קדושים יראה, שפה זה ממש קיצוני. זאת אומרת, זו פרשה עשירה במצוות, מאוד ממש, יש לה עולם ומלואו, והשפת אמת מדבר על ארבע נקודות בלבד, לא מעבר לזה. כל פעם בזווית אחרת, אבל ארבע נקודות, שהוא תוקף אותם כל הזמן בדרכים שונות, דומות. תף ריש למד א', איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, בזוהר הקדוש. שהשם יתברך הוא אביהם של ישראל. וברש"י, איזהו מורה לא יושב במקומו,
ההיסטוריה דבריו, דכתיב, מלוא כל הארץ כבודו. מלוא כל הארץ כבודו. בוודאי צריכים לידע, בכל פעולה ותנועה, גדולה וקטנה, כי הוא מחיות השם יתברך, ולא להישב במקומו. אוקיי, נתחיל מההתחלה. יש שיטה לזוהר, היא שיטה קבועה, שהוא כל הזמן עושה אותה בכל הפרשות שבהן יש קשר בין הורים לילדים, תמיד הוא מדבר על זה, אולי המקום שזה צועק בצורה הכי חזקה, זה על פרשת בן סורר ומורה, פרשת בן סורר ומורה מתפרשת בזוהר בצורה שיטתית מאוד, כמציאות כזאת, מה קורה כשעם ישראל הופך להיות בן סורר ומורה, שאיננו שומע בכל אביו זה הקדוש ברוך הוא, ובכל אמו אלו תלמידי חכמים, מה קורה במצב הזה? ואז הוא ממש יוצא למסע של הבנת הסיטואציה של בן סורר ומורה. הזוהר כדרכו, שהוא עולם הסוד, הוא מגלה לנו איך מה שנראה בפשט כייאוש של ההורים מהילד, וכמשהו שנגמר בנגרם, בנרגם, כן? ורגם הוא על פי הסוד מגלה לנו איך זה ממש נהפוך הוא אחד גדול, זה ממש זוהר מופלא. העיקרון, אבל הוא כל הזמן משתמש בו, וגם בפרשה שלנו. איש אמו ואביו תימהו, הקדוש ברוך הוא, השם יתברך, הוא אביהם של ישראל. אתה תעשה התאמה, כיוון ששלושה שותפים באדם, תעשה התאמה בין מה שבמגלה כלפי ההורים, למה שבנסתר כלפי השותף העליון. וברש"י, איזהו מורה, לא יושב במקומו, לא יסתור את דבריו וכולי, אבל הדגש פה על לא יושב במקומו. בואו רגע נעצור פה, נבין את זה לגבי ההורים, אז נוכל להבין את הזוהר לגבי הקדוש ברוך הוא. יש כלפי הורים שתי מצוות, כיבוד מורה. כיבוד בשונה ממה שהמון אנשים חושבים, אגב גם ילדים וגם הורים, כיבוד איננו מצווה לעשות מה שההורים שלך רוצים, זה לא מופיע בשום מקום. כלומר, אם ההורים שלי רוצים שאני אעבוד, אני הולך להיות מהנדס ואני רוצה להיות, לא יודע, גנן, אין לי שום מצוות כיבוד הורים ללכת להיות מהנדס, גם יש לי בגרות מתאימה ואני יכול לעשות את זה, שום מצווה. אין לי שום מצווה להתחתן עם מי שהם רוצים, אין לי שום מצווה ללכת עם סוודר בחוץ, כן, אין לי שום מצווה, אני לא אמור לעשות מה שהם אומרים. כמובן, שבכל המקומות שאני יכול לעשות מה שהם אומרים, מה אכפת לי, ושמח אותם, שמח את ליבם, זה לא הקלאסיקה של מצוות כיבוד. כיבוד זו דאגה לצרכיו הפיזיים של ההורה, לכן כיבוד הורים בצורה שלמה, בדרך כלל דווקא מופיע כשההורים שלנו מתבגרים, אז זה נעשה הרבה יותר דומיננטי, הרבה יותר ברור וחזק, וחלילה במצבים של חולי וקשיים, אבל גם כשאנחנו צעירים והם צעירים, תביא לי כוס מים, תעביר לי את זה, תסדר לי את זה, תארגן לי את זה, הכל זה כיבוד הורים. אבל כיבוד הורים אינו הגדרת החיים האישיים שלי. יש מימד אחר שהוא מורה, ובמורה אנחנו בונים את היחס הנפשי אל השורשים שלי, אל המקורות שלי, אל מה שאני. פעם למדנו בעשרת הדיברות דרך המלבים, שהמלבים אומר, כתוב בעשרת הדיברות של ואתחנן, איש אמו, סליחה, קבל את דבריך ואת ימיך, למען יאריכו ימיך, ולמען ייטב לך, ברכת הימים. ואז הוא מנתח ניתוח פסיכולוגי מאוד עמוק, שאומר ככה, למה הרבה פעמים אנשים לא מכבדים הורים? כי יש להם תסכול מאוד עמוק על החיים. אני לא אוהב את החיים, אני מתוסכל מהחיים, יש לי תלונות על החיים. אם יש לי תלונות על החיים, יש שלושה שותפים שאחראים לזה. הקדוש ברוך הוא, לכן הרבה פעמים כפיות טובה, אבי ואמו, הם אלה שבנגלה הביאו לי חיים. אז אני במרירות כלפי החיים, אני לא מכבד אותם. למה שאני אכיר תודה למי שהביא לי חיים? עכשיו נעשה ונהפוך הוא, אומר המלבים, ועכשיו הפוך. אם אתה מתרגל חיים שלמים, לכבד את מי שיביא אותך לעולם, אבי ואמו וקדוש ברוך הוא, אתה בונה תודעה שהעולם הוא טוב ושהחיים הם טובים ואז ייטב לך ואז נעשה לך טוב. עכשיו
נוסיף לזה את מה שמביא פה רשי, או מה זה מצוות יראה. מורה זה אומר, אני צריך בתוך החיים שלי מישהו להסתכל אליו מלמטה למעלה. מישהו לא רק להתאחד איתו ולהיות כמוהו ולשבור דיסטנס ולהיות אחד איתו, אלא גם מישהו שיש מרחק ואני יכול לקבל השראה ואני יכול ללמוד דווקא מתוך ריחוק וזהירות, ובעיקר מישהו של הנוכחות שלו בעולם יש ערך בחיים שלי. אני אדבר עכשיו בתור הורה, לא בתור ילד. אני חושב שבתור הורים הדבר שהכי חשוב לנו, או אמור להיות הכי חשוב לנו בקשר עם הילדים שלנו, זה שיהיה מקום לנו בעולם שלהם. אני לא רוצה שהוא יעשה מה שאני אומר, אני לא רוצה שהוא לא יחשוב לבד, אני רוצה שאני אהיה נוכח בעולם שלו. לכן אגב, בחודש אב, איבדנו את הנוכחות של האב בחיינו, לכן חרב הבית, בית זה מקום של אב ובן, ולכן בחודש אלול, אנחנו, זה חודש הסליחות, שאנחנו רוצים לחזור אל האב, אל התודעה הזאת. איך זה בא לידי ביטוי? כשהאדם יושב במקומו של אביו, במקומה של אמו. כלומר, אין להם מקום. אין מקום בחיים שלי שמוגדר כמקום שלהם, המקום שאני מושפע מהם, המקום שהוא מתחיל מהם. אין מקום. הכל זה אני. אני זה המקום שלי, הכל זה אני, הכל מתחיל ממני. אומר עכשיו, אז רשי אומר איזה מורה לא יושב במקומו. אותו דבר, לא יסתור את דבריו. אני יכול לחשוב אחרת, אני גם יכול לעשות אחרת. לסתור את דבריו זה למחוק את המקום שלו, למחוק את הדעה שלו, זה לא. דכתיב, מלוא כל הארץ כבודו. עכשיו עברנו לזוהר. הזוהר אומר, אותו דבר קורה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. בקלות אני יכול לחיות חיים שלמים בלי תודעה שיש לחיים האלה שורש ושיש כבוד השם בעולם ושאני נובע ממנו ויש שליחות שלו בחיי, וכל מה שאמרנו לגבי ההורים אותו דבר כמובן בלהבדיל כלפי הקדוש ברוך הוא. כלומר, אני צריך שורש, אני צריך תודעה של שורש, אני צריך לתת לו מקום בתוך העולם, אני יכול לחיות בלעדיו, זה נורא מסוכן. כדי שזה יקרה, אני צריך לא להישב במקומו. עכשיו, יש בעיה מאתגרת. אצל האבא, יש לו מקום ברור ליד השולחן, כן? בראש השולחן. אצל הקדוש ברוך הוא, יש לו מקום ברור. איפה? בכל מקום. מלוא כל הארץ. הסתבכנו. אז קודם כל, אני חושב שאם אמא שלי הייתה עכשיו פה, והיא הייתה שומעת את הלימוד הזה, אז היא הייתה אומרת לי, נו, זה מה שאני אומרת כל הזמן, לא יושבים. מי שחי בתודעה אלוקית, אז הוא לא יושב, אז הוא בתנועה, אז הוא עושה, אז הוא... אבל כמובן, הכוונה פה של הזוהר, זה ישיבה במובן הזה, של אני יושב במקומה, בכלל לא שם לב שיש פה אלוקות, הכל אנושי. בוודאי צריכים לידה, בכל פעולה ותנועה, גדולה וקטנה. כי הוא מחיות השם יתברך ולא להישב במקומו. אני צריך להבין שזה בא ממנו והוא נוכח בי, והנוכחות הזאת היא נותנת לך כוח לעשות חיל, זה מה שנותן לך את היכולת לפעול את זה. במילה זה גם מייצר אוריינטציה ומגמה ולאן אתה הולך, כל שייך לאותו מקום. טוב, מישהו רוצה להוסיף, להעיר, לשאול, בשמחה רבה. כן, אמר משהו, רק השלמה קצרה לדברים. אפשר גם לראות את העניין הזה של הכבוד, מה שהרב הזכיר בהתחלה, שהכבוד הוא לאו דווקא לשמוע להם על חיים של הילד, אלא לסייע להם בחיים שלהם. זה גם נותן מבט של יצירת עצמאות לילד. זאת אומרת שהכיבוד אב והאם, הסכנה בו זה להיבלה בתוך הדמות של האבא או האמא. ואם זה היה, אם היינו נדרשים לעשות את הדברים שאבא ואמא רוצים שאנחנו נהיה, אז אין לנו עצמאות. ואז מצד זה, לא יסתור את דבריו ולא יושב במקומו, זה יוצר איזון.
מצד אחד עצמאות, מצד שני לא לשכוח את השורש, כמו שהרב הזכיר. ואפשר לראות את זה היום בצורה מאוד חריפה, שהורים רבים מתמודדים עם זה, וגם מורים רבים מתמודדים עם זה, של החוץ פייסגי, של דור שקם על הוריו ומתנקר להורים, ומאבדים את האיזון של לא לסתור את דבריו, על אף שרוצים את העצמאות. בעצם החוצפה הזאת היא כדי להגיע למשהו עצמאי, להגיע למי אני באמת. אבל זה קצת עובר את הגבול להתנתק לגמרי ואפילו להקטין. כיבוד זה מלשון כבד, לעשות את ההורים כבדים, לעשות אותם משמעותיים בחיים, אבל כשהם מתחצפים, אז מקטינים את ההורים, וזה ודאי לא קבלת הדברים, ובהשוואה לשפת אמת שהוא עשה קודם, שהשם יתברך הוא אביהם של ישראל, אז זה באמת החוץ פייסגי גם מתבטא כלפי שמיה. כל הנושא של החילון הגדול שהתרחש. אבל אנחנו יודעים מתורתו של הרב קוק, שזה הכל בעצם כדי למצוא את האמת הפנימית שלי בעבודת השם, ולא להיות כנוע וכפוף לדורות הקודמים, כי ככה הם אמרו לנו. אלא רוצים להבין את זה מתוכנו, אז גם בנקודה הזאת יש השוואה בין כיבוד אב ואם לבין כבוד שמיים, ואז יש בזה דבר חיובי בסופו של דבר העניין הזה, ההתמרדות הזאת, אבל היא צריכה לדעת גבולות, וזה המקום שאנחנו מתפללים שידעו את הגבול. נפלא, ואי אפשר לא להמשיך מהדברים של הרב, השבוע יום העצמאות, וזה ממש בדיוק המתח הזה. כלומר, האם לחגוג עצמאות ואיך לחגוג עצמאות? אז יש מי שאומר, מה זאת אומרת? ברור לחגוג עצמאות וברוך השם, אנחנו עצמאים ואנחנו לא צריכים שום דבר, ואז יש עצמאות של חול. עצמאות שאני בא לבית, זה ילד שמתנתק מההורים והוא יכול לבד. ויש בצד השני אמירה שבאה ואומרת, אל תחגוג עצמאות, כי עצמאות זה התנקרות, זה הילד שהוא זה, ויש צד מורכב יותר שבא ואומר, תחגוג עצמאות בלומר הלל. אני עצמאי ומהלל, ואז אני כל הזמן עושה את שתי הפעולות עליו. תודה רבה, מישהו רוצה להוסיף או שאנחנו ממשיכים? אז המשכנו. תף ריש למד וב. ברש"י, דבר המסור לליבו של אדם, נאמר בו ויראת מאלוהיך. פשוט שעל ידי היראה יכולים לקיים דברים המסורים ללב. אמנם גם כן יש לומר שאלה המצוות התלויים בלב, על ידי שמקיימים אותם זוכים ליראה. כי כל מצווה במעשה מתקן מעשה האדם, כמו כן מצוות התלויות במחשבת לב האדם מתקנות ליבו של אדם. לכן שמעתי מפה קדוש, אבי אדוני זקני מורי ורבי זל, על פסוק ולא תונו איש את אמיתו ויראת מאלוהיך, שעל ידי שמירת הונאת דברים זוכים ליראה. באמת שני הפירושים אמת, לפי מה שכתוב, שכר מצווה מצווה, ובוודאי על ידי עומק היראה יכולים לקיים יותר מצוות התלויים בלב. לכן שכר המצווה היראה. כדי לקיים על ידי זה המצווה בטוב יותר וכן לעולם. טוב, נגיד את העיקרון, ואז נראה את הרש"י שעליו יושב פה הכל, ואולי נבין את זה, נתרגם את זה לתוך המציאות. העיקרון הוא כזה, יש פשט ויש חידוש, וכמו הרבה פעמים, הפעם זה ממש יצעק לשמיים, שהחידוש הוא באמת עומק הפשט, הוא ממש לקרוא מחדש את הפשט כמו שצריך. כלומר, קודם כל, על איזה פסוק רש"י אומר את הדבר הזה? הוא אומר את זה על מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, ויראת מאלוהיך אני אדוני. אז פשט, הפשט זה ש... אולי נקרא רגע את רש"י. רש"י אומר כך. מפני שיבה תקום וכו', והדרת פני זקן. איזהו הידור לא יושב במקומו, לא יסתור את דבריו,
יכול יעצים עיניו כמי שלא ראה הוא, לכך נאמר, ויראת מאלוהיך, שהרי דבר זה מסור לליבו של עושהו, שאין מכיר בו אלא הוא, וכל דבר המסור ללב נאמר בו ויראת מאלוהיך. זה רש"י מתאר את הסיטואציה הידועה באוטובוס, אוטובוס, צפוף, בלגן, אנשים יושבים בכיסא השמאלי או הימני הקרוב למעבר, ואז עולה מישהו מבוגר, או בכלל מישהו. עכשיו, אני אפנה לו מקום, יש עוד אופציות, יש עוד מקומות, לפנות לו, לא לפנות, או אני יושב, יש לי מקום, הוא יושב, אני לא יהיה לי מקום. אז יש, ואתה מת מעייפות, ואין לך כוח, ועבר לך יום קשה וקשוח, אז מה עושים עכשיו? אז אופציה אחת זה, אני פשוט נרדם. אני נרדם, אני ממילא עייף, באמת זה הגיוני שאני נרדם. ואז אני לא רואה, ומישהו אחר יראה והכל בסדר. רש"י אומר, זה דבר המסור ללב, ואם ראית או לא ראית, רק אתה יודע, אבל לא רק אתה, רק אתה וריבונו של עולם. לכן אומר רש"י, ויראת מאלוקיך, זה הכלי שמאפשר לי להדר פני זקן גם כשלא רואים. אם יש לי תודעה כזאת של יראת שמיים, ושהקדוש ברוך הוא ודאי רואה אם ראיתי או לא, אבל קודם כל בצורה פשוטה של יראת שמיים, אני רוצה להיות במקום הזה, אז אני רואה, אז אני בוחר לראות. הפעולה הראשונה שעושה משה רבנו בחיים שלו, הבוגרים כבחירה, זה ויר בסבלותם. עולם שלם לא רואה, בוחר לו לראות. אנחנו יוצאים מיום השואה עכשיו, ויודעים איך נראה העולם שבוחר לא לראות. משה רבנו קם בוחר לראות, זה הכי חזק שלומדים על פי אבן עזרא. אבן עזרא אומר, שויצא אל אחיו, זה אל אחיו המצרים, הוא בכלל חשב שהוא מצרי. ואז ויר בסבלותם של העברים. כלומר הוא מצליח לראות מעבר למה שכל המצרים רואים, אף שהוא לא יודע שהוא לא מצרי. זה פילי פלאות. אז זה רש"י, זה הפשוט. הפשוט הוא איך הקיים דבר המסור ללב, יראת שמיים. אומר השפת אמת, עכשיו בוא נקרא את הפסוק הזה בעומק הפשט. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלוקיך, אני השם, זה לא מסודר טוב. היה צריך לכתוב כך, יראת מאלוקיך, ומפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, מכוח זה שאתה ירא, אתה עושה את זה. זה לא מה שכתוב. מה כתוב? כתוב שאם אתה תקום בפני זקן, אם אתה מפני שיבה, ואתה תהדר פני זקן, מה שיקרה לך זה ויראת מאלוקיך. זה יהפוך אותך לירא שמיים. ספציפית על המצווה הזאת אפשר להגיד כמו שלמדנו על כיבוד הורים, שזה בונה לך תודעה שיש מעל ויש מעבר ויש למי להסתכל וכלפי מי להסתכל, זאת תודעה אחת. אבל ברחבות יותר אומר השפת אמת, כל דבר שאתה עושה איתו טוב בחיים, הוא משכלל אותו. עשית מצווה שקשורה בגוף, הגוף שלך מקבל עוצמות. עשית מצווה שקשורה בתודעה, לא ברחתי, לא התחבאתי, לא עצמתי עיניים, בניתי תודעה, נבנתה ביראת שמיים. בזכות זה אני אירא שמיים. ואז אומר השפת אמת, האמת זה פשוט מעגל. מצווה... אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. כן, אבל פה הוא מדייק יותר. כי אחרי המעשים נמשכים הלבבות, זה אומר שהגוף פועל פנימה. והוא אומר דבר יותר ספציפי, הוא אומר, הגוף פועל על הגוף, שהגוף יותר קדוש. המצוות של מחשבה, מצוות שרוחניות, פועלות על המחשבה. זה שלא ברחתי, יכולתי לברוח, יכולתי... זה הדבר הזה. נגיד אפילו בכלל, ביחס להורים, ביחס לזה, הרבה פעמים, אוקיי, אני יכול לקום לפניהם ולא לשבת במקומה. מה אני חושב עליהם? מה אני חושב על אבא ואמא? אנחנו מכירים המון אנשים שכבוד יכול, מה היה לנו בצבא, בתור טירון. אתה מאוד קיבלת את המפקד, אבל מה חשבת עליו? לא בהכרח, כי יש פער. כאן זה מסור ללב, זאת אומרת, הבידור הזה, אני בוחר בפנים לראות או לא לראות, להיעדר או לא להיעדר, בנפש.
זה פועל על יראת השם. אז אתה צודק, אבי, אתה צודק ב-100%, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, רק הוא מדייק פה, אחרי מעשים של לבבות נמשכים הלבבות, אחרי מעשים של מעשים נמשכים המעשים, כן, כאילו, במובן הזה. בואו נראה את זה עוד פעם בשביל. מעשים של מעשים, מעשים של לבבות. כשאני נדגים, כתוב שכל הזעיר במזוזה זוכה לדירה נאה. כל הזעיר בציצית זוכה לכסות נאה. נכון? ככה כתוב. זאת אומרת, אם אני זעיר במעשים שקשורים לבית, אני זוכה לאיזה שבח של הבית, המרחב של הבית מתפתח. אני זוכה לקדש את הלבוש שלי, אז הלבוש שלי זוכה, יש עוד מרחבי לבוש שאני זוכה להם. כאילו יש אמון בחומר, אמון בכוחות האלה. ולכן אם אני עושה משהו עם הגוף שלי, הגוף שלי מקבל כוחות של קדושה, ממילא אמון ועוד יכולות לפעול. אם אני עושה דברים שנמצאים בזירה הפנימית, לא רואים אותם כלפי חוץ בהכרח. שייכים לזירה הפנימית, בחרתי לראות, אימנתי את העיניים שלי לראות את מי שצריך לראות. אז נעשות לי עיניים, לא במובן הגשמי עכשיו, כן, אני זוכה יותר ליראת שמיים, זוכה יותר לקשר עם הקדוש ברוך הוא, אני זוכה למה שיותר עמוק במימד הפנימי. הכל קשור כמובן, אבל זה רק ההבחנות שהוא עושה. הרב, זה קצת, זה כאילו שאומרים ש... כמו שהרבה דברים צריך לאמן, אם מישהו רוצה להיות חזק צריך לאמן את השרירים, אז כאילו פה, כאילו צריך לאמן את העירת שמיים, והעירת שמיים באמת מתחזקת. או כל מיני דברים שהם מוכנים, אם אתה מתאמן בזה, אז... נכון. זה גם אומר... המעשים של לבבות... בבקשה, בבקשה. כשאתה אומר מעשים של לבבות, הכוונה מעשים... שעובדים על הלב שלי, על היחס שלי לאחרים. כן. זה יכול להיות לאחרים, זה יכול להיות גם כלפי שמיה, אבל כן. כן. כשאני עובד על לא תיקום ולא תיתור, אף אחד לא רואה את זה. לא רואים את זה. זה עבודה פנימית מאוד מאוד גדולה. אולי אחת המצוות הכי קשות של הפרשה שלנו, אולי אחת המצוות הכי קשות בכלל. לא תיתור, נראה לי אפשר לשים אותה באיזה פסגת האתגר. סיירת המצוות. אף אחד לא רואה, אבל זאת עבודה שמחוללת במשהו מאוד גדול. אני פתאום אבל חושב על זה, גם בהיבט של מצווה גורת מצווה, גם בספציפיות של מה שהשפת אמת אומר פה, שזה גם נותן כוח לעשות. כי זה אומר, אני עכשיו אין לי כוחות הנפש לעשות את הדבר הזה, זה אתגר גדול מדי. אבל מה שהוא אומר לך, אתה פותח את זה, אחר כך זה יהפוך להיות אתה יותר, עוד יותר טבעי, תפתח עוד פתח, יהיה לך עוד יותר טבעי. כמו שאנחנו יודעים בהרבה דברים בחיים, שכשאתה נכנס לזה כבר, זה ממתיק אותו. טוב, בואו נמשיך, שנספיק עוד פסקאות בזמננו הקרוב. תף רש מם א'. וכל אלה הדברים בפסוק קדושים תהיו, ואהבת לרעך כמוך, והראית מאלוקיך, הם גם כן הבטחות. כי על ידי שמירת אלה המצוות יזכו לאלה המדרגות. כאשר חכמים יגידו, כי ואהבת לרעך כלל גדול בתורה, אם כן קשה מאוד לקיימה. רק באמצעיות מצוות הקודמות, לא תלך רכיל, לא תשנא, תוכיח, תוכיח, זוכים אחר כך, לואהבת כנ"ל. זו פסקה שהיא המשך ישיר למה שאנחנו לומדים, אמרתי לכם שהשפת אמת עובד ב... מעגלים ובפרשת קדושים אפילו אין מרחב, הוא כאילו לא נתן שום אפשרויות בחירה פה, אתה חייב לדבר על זה, ללמוד את זה. עכשיו הוא רק מדגים את זה, והוא אומר, להגיע לואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, כלומר מי שנמצא במקום הזה ניצח את הכל. יש פסקה שהרב קוק כותב בפנקסי הראיה, שהוא אומר, הרבה צריך אדם לעמול עד שיוכר לו, שיש מציאות זולתו. כלומר, זאת עבודה מאוד קשה בחיים, לפתוח את התודעה, את החיים לזה, שיש מציאות זולתי, יש זולת, יש מעבר. אחר כך כותב שם הרב קוק, כשנחשפת לזה שיש זולת, אתה כבר תחפש את השורש המשותף שלכם, ואז אני השם, ואז אתה תפגוש את הקדוש ברוך הוא. להגיע לשם, אומר השפת אמת, זה גדול. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה.
אי אפשר להתחיל מזה, קשה מאוד. מה עושים? מתאמנים עד שבונים אהבה. זה קצת כמו כלפי כל דבר. אני חושב שלמשל אהבה כלפי תינוקות, אני חושב שאימהות אוהבות את התינוקות שלהם יותר בצורה אינסטינקטיבית, כי הם סחבו אותם 9 חודשים, והם הרגישו אותם, והם מסרו את נפשם עליהם וכאב להם, ויש משהו שמחבר ומייצר, כמובן, לפעמים גם זה מאתגר, ויש לנו, יש מצבים של אחרי לידה שהם יותר מסובכים, אבל אני מדבר עכשיו כרגע על דרך כלל, האהבה יותר אינסטינקטיבית, מאשר לגבר שהוא לא סחב ולא נסע, והוא ליד זה, ואז הוא צריך... אני זוכר את עצמי עומד בפעם הראשונה מול הבת שלי שנולדה חודשיים לפני הזמן, זה גם הייתה בתוך אינקובטור, ואומר לעצמי, יהיה בת שלך, אתה אבא שלה, אתה תלמד לאהוב אותה, אני עוד לא אהבתי אותה באותו רגע, אתה תלמד לאהוב אותה. אני זוכר את אשתי פוגשת אותה בפעם הראשונה, הכל כזה, כאילו, הכי מובן מאליו, הכי פשוט. זאת עבודה. איך עושים עבודה, איך יוצרים אהבה, שאתה מתרגל לפעולות הרלוונטיות שבונות אהבה, שבונות קשר. אמרנו פעם כשלמדנו בפרשת תולדות, שויאב, פרשת ויצא, ויאב יעקב את רחל, גם את רחל מלאה. כתוב שהוא הצליח לאהוב את לאה, ואת רחל הוא אהב הרבה יותר. פשט, למה אהב אותה הרבה יותר? כי אותה הוא רצה, כי אותה הוא פגש על הבאר, כי אותה הוא רצה להתחתן. וגם מבחינה רוחנית זה מתאים, הכל אומרים, גם בשמיים, גדול על הגדול, קטן על הקטן. אבל עוד באזור הפשט, זה אישה שעובד בשבילה 14 שנים. ומעט אישה שלא עובד בשבילה בכלל, ברור שהאהבה של 14 שנים היא עוצמתית, היא ליגה אחרת. ולכן אומר פה, אספת אמת, אנחנו מקבלים מסע בדרך לבאהבת לרעך כמוך. המסע עובר בלא תיקום, המסע עובר בלא תיתור, המסע עובר באוכח תוכח את עמיתך, ולא תשנא את אחיך בלבבר. עובד בכל מיני תחנות בדרך, שכשאתה מאמץ אותה, מאמץ אותה, מאמץ אותה, אתה זוכה לבאהבת. כאילו במובן הזה, כמו שהוא עשה לנו עם הויראת מאלוהיך, אם תתרגל לראות ולהדר ולשים לב וזה, תהפוך להיות ירא שמיים. אם תתרגל להיות אכפתי ולהוכיח, ועוד מעט נדבר על זה, ולא תלך רחיל ולא זה, אתה תהפוך, זה כמו נבואה. ואז, ואהבת. לא מצווה, נבואה. זה יקרה לך. אתה תתאהב בהם. אתה תאהב אותם. במובן הזה, דיברנו על זה בבית המדרש בכפר סבא השבוע, אבל זה חשוב, אז אני אזכיר את זה. הוא מחבר פה השפת אמת בין הוכח תוכיח לבאהבת, והחיבור הזה הוא ממש הכרחי, אי אפשר בלעדיו. במובן עמוק, החוויה הפוסט-מודרנית של היום באה ואומרת, איש באמונתו יחיה, אני לא אגיד לך, אני לא הוכיח אותך, אתה לא תוכיח אותי, כל אחד חי בחלקת האלוקים או האין אלוקים הקטנה שלו והכל סבבה. והכלי יקר אומר, ממש בצורה מוחלטת, הוא כותב, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח, תוכיח את עמיתך. מי שלא מוכיח, בעומק הוא שונא. מה שמספרים לנו היום, שמי שמוכיח הוא שונא. כאילו אני מוכיח אותך, אז אני מתנשא עליך, ואז אני נעשה לך איזה אויב כזה וזה. לא, מי שלא מוכיח שונא. כי מי שלא מוכיח לא אכפת לו, זה שנאה מאוד שקטה, מאוד כאילו נוחה, נעימה, תרבותית, יפה כזאת, שנאה של אינטליגנטים, של אנשים מתקדמים מאוד, אבל בעומק לא אכפת לי ממך. חיה ותן לחיות, תמות ותן לחיות, העיקר תיתן לי לחיות, זה לא כל כך אכפת לי. ולכן יש פה תביעה מאוד מאוד קשוחה של תוכיח. טוב, איך תוכיח? תוכיח מתוך ואהבת. אם אתה אוהב, אתה יכול להוכיח, כאילו, הכל קשור אחד בשני. אוקיי, אם מישהו רוצה להוסיף, אני ממש אשמח. זה מזכיר לי משהו שהיה קצת לפני פסח, אני חושב, אריאל הורוביץ כתב את זה בתגובה לנושא של החמץ, אז הוא אומר, אני לא אדם דתי וזה, אבל אני לא מתכוון... אני מסכים עם כל הגישה של... אפשר להתחשב גם
בציבור שכן מקפיד על החמץ וכל זה, ואז מישהו כתב לו באיזו תגובה, למה כל הזמן מתערבים לי ומתערבים לי ומתערבים לי, אני כל אחד והזה שלו, אז הוא ענה לו משהו יפה, הוא אומר, מה זה אל תתערבו לי? תתערבו זה מלשון ערבות. אנחנו, כל מה שבונה אותנו זה שנהיה ערבים זה לזה. אתה אומר לי אל תתערב, אז כאילו, אתה אומר, אני לא רוצה ערבות, ערבות זה מה שמחזיק אותם. מדהים, מדהים. איזה יופי. אף שעל הרישה יש לי השגה קטנה, אם אפשר, בסדר? לא, לא עליך השגה, על אריאל הורוביץ, כן. אני משתדל להשיג על אנשים שלא יכולים לענות לי, ככה אני... אני אענה בשמון. מצוין. זה בעיניי שלב ראשון. אנחנו צריכים לחתור לשלב שני. כלומר, אני לא רוצה שהוא לא יבוא לחמץ לבית חולים, כי הוא מתחשב ברגשותיי. כאילו תמיד זה איזה דיבור כזה של, תחשבו ברגשותיי, כשאני רואה מכונית נוסעת בשבת, זה קשה לי, אני מאוד עצוב מזה, תתחשבו ברגשותיי. זה נחמד, אבל לכאורה, אם יש לך בעיות רגשיות, אז תטפל בהן. אני רוצה שלא יהיה חמץ, לא בגלל התחשבות ברגשות, אבל בגלל שחשוב לי שתהיה תודעה תרבותית, בסיסית, יסודית, של איזה, לפחות במינימום, כבוד לשורש שלנו, לתרבות שלנו, לרוח שלנו. אני לא רוצה שלא תיכנס עם חמץ לבית חולים כי אתה מתחשב ברגשותיי, אלא כי אתה מתחשב ברגשותיך. גם רגשותיך שאתה לא מחויב להם הלכתית, הם רגשותיך. תתחשב ברגשות הלאומיים, בתרבות היהודית, זה המינימום, עוד יש מדרגות מעבר, אבל זה כי, ככה אני חושב. אבל זה בסדר, מה שהוא אמר על הערבות זה מקסים, אל תתערב לי, ערבות מקסים, מקסים. טוב, ממשיכים? אוקיי. בפסוק הוכח תוכיח, כתבו המפרשים, להיות המוכיח בכלל התוכחה. פירוש, לידע שיש לו חלק בהחץ. כמו שכתוב, ולא תישא עליו חץ. פירוש, שלא להשליך כל החץ על החוטא. רק הנה הריבה המעורבת, אל תתערב לי, רק להתערב עצמו. ולשוב על זה, מי מילא ירגיש גם חברו ויתעורר בתשובה. איזה יופי, איזה יופי. אומר השפת אמת, מה זה הוכח תוכיח? פתאום כזה עברית מליצית כזאת, כזה יפה כזה, תגיד, תוכיח את אמיתך. גם בואו לא נייפה את זה, זה תוכחה, תן בראש, תוכיח את אמיתך. אבל זה לא מה שכתוב. הוכח, תוכיח. הכפילות הזאת בדרך כלל משמשת לאפילו 100 פעמים. שב, תשיב וכו', פתוח, תפתח. אפילו 100 פעמים, אל תתייאש, גם פה, אל תתייאש, תוכחה זה חינוך, חינוך זה ארוך, יש כישלונות, יש אכזבות, אל תתייאש, אפילו 100 פעמים, זה צד אחד. אבל פה הוא אומר בשם המפרשים, הוכח תוכיח, פעמיים תוכיח, את מי? אותו ואותך, אני מה, אני אחלה אני, מה הבעיה? מי? לא. אם אתה היית אחלה, ואנחנו כולנו מעורבים, גם הוא היה אחלה. קצת התודעה של כהן גדול, של האחריות של הכהן הגדול על הרצח בשגגה בכל עם ישראל. מה הקשר? מת הכהן גדול, לא הוא משתחרר. איך זה קשור? כי רוחנית באופן עמוק, יש קשר. אנחנו ערבים. ערבות הזאת היא באמת משפיעה אחד על השני בצורה מאוד עמוקה. לכן אגב, משל הספינה המפורסם של החור והזה מופיע פה, על הפסוק הוכח תוכיח, על פה אומרים את זה, אומר את זה המדרש. אבל זה לא רק במובן הזה, שאם הוא חוטא זה פוגע בי, זה במובן הזה שאם הוא חוטא, סימן שאצלי זה לא מספיק שלם. בוא נדבר את זה רגע, הישראליות וכאן ועכשיו. זה למשל, שיש... שבר גדול בתודעת המשפחה ובכל סוגיית הזהויות וכל
המצב הזה, הכי קל לבוא ולומר, אנחנו צדיקים, אנחנו במצב רוחני טוב וזה, ואלה הפושעים והחוטאים והכופרים, ואם אתה רוצה הוכח תוכח, נעשה איזה הפגנה מול איזה מצעד ונסגור את הפינה. יותר עמוק לבוא ולומר, שאם אצלנו הדברים היו כל כך מובהקים, חיים, מבוארים, ברורים, היה להם כוח להקרין החוצה בצורה ברורה. יש המון דברים במתח שבין התורה לחיים, שגם אצלנו לא פתורים עד הסוף, לא מבוררים עד הסוף, ולכן הם לא מצליחים גם להקרין עד הסוף. זה לא עובר. קשה לחנך למה שאתה לא. אז אם אתה רוצה לחנך, אם אתה רוצה להוכיח, אם אתה רוצה להקרין משהו, אתה צריך להבין ששורש החטא אצל הזולת נמצא גם אצלך, ועד שאתה לא תגיע למקום שלם, יהיה קשה להעביר את זה החוצה. בתמונה הרחבה, זה הסיפור של ההתכנסות של עם ישראל בתוך עצמו, אחרי שאברהם אבינו היה אמור להיות אב המון גויים, אנחנו מתכנסים פתאום לאיזה עם, כי אנחנו מבינים שצריכים לתקן פה כדי לתקן שם. צריכים לעשות מסע פנימי. בואו נראה את זה עוד פעם במילים שלו, זה פשוט יפה. בפסוק, גם הפסקאות הקודמות היו יפות. בפסוק, הוכח תוכיח את עמיתך. הוכח תוכיח את עמיתך, פרשו, כתבו המפרשים, להיות המוכיח בכלל עד תוכך. אני לא זוכר אם שמעתי את זה ממישהו, או חשבתי, יכול להיות שמעתי, אני כבר לא זוכר, שכשאדם מצביע באצבע על הזולת, בתנועה הזאת של להצביע, יש אצבע אחת שמופנית כלפי הזולת, אז זה מפורסם, אצבע אחת כלפי הזולת, ושלוש אצבעות מופנות אליי. אצבע אחת הצידה. מי נמצא בצד? לא יודע. בסדר. שלוש אצבעות פנימה, אחת כלפי חוץ. זה הפרופורציות. יש לו חלק בחטא, כמו שכתוב, ולא תישא עליו חטא. זאת אומרת, מה אני אשא עליו חטא? הוא חטא, מה אני קשור? פשט, עריבות, אנחנו חבילה, ספינה, יש חור, אנחנו טובים, בסדר. אבל לא, זה עליי גם, זה שלי. התודעה הלא שלמה שלי בתורה גורמת לזה שיש מרחבי אנשים שאין להם מענה, הם לא מרגישים תורת חיים, הם לא קשורים לזה. כי אצלי זה לא מבורר עד הסוף. פירוש, שלא להשליך כל החטא על החוטא, רק להתערב עצמו, ולשוב על זה. כמובן הדבר הזה נכון כפל כפליים, בהורות ובזוגיות, בכל מערכת כזאת. כל זמן ששיח זוגי זה, אבל את ככה, אבל אתה ככה, אבל את הזה, זה אבוד. אבל כשהאדם אומר, אני מבין, שמה שאת עושה או זה, ושזה גורם לי צער, אני מבין שיש לי אחריות לזה. לי יש אחריות תורמת למה שאת עושה. לא במובן הזה שאני הצדיק שמשפיע על הרשע, אלא במובן הזה שהרבה פעמים פעולות שלך הן תגובות לשלי, פעולות שלי הן תגובות לשלך. זה לא שלך וזה לא שלי, זה שלנו. זה שלנו. גם הורים מול ילד. הרבה פעמים טעויות של ילדים, זה קשור להורים. טוב, פרויד עשה מזה קריירה, אבל מצד בפשטות, כן, זה יש. אז כשאתה בא לילד ואתה אומר, אתה ככה, אתה ככה, אני מבין שאולי יש לנו פה, טעינו פה בדרך, פספסנו פה משהו, אבל אכפת לנו, אבל איך אתה בא? אבל שפת אמת אגב אומר, עוד לפני המילים שאני אומר לו, איך אני בא מבפנים, האם אני עושה תנועה פעולה על הדבר הזה? טוב, פעם מישהו אמר לי, היה איזה מישהו שמאוד הציק לו איך שאשתו נראית מבחינת צניעות. מה לעשות? ואני אומר לה, ואני אומר לה, ואני ככה, והיא לא אכפת לה, ואני אומר לה, אמרתי, קודם כל תפסיק להגיד לה. וחוץ מזה, אם יש לך, אם מפריע לך ענייני צניעות של אשתך, אז תטפל בענייני הצניעות שלך. הוא אומר, מה? אני לא הולך עם חצאית מעל הברך, אני לא הולך ככה, אמרתי לו, בסדר. אבל כל אחד, אתה יודע, יש לו את החבילות שלו, ואת החבילות גלישה שלו, ועוד כל מיני דברים. עזב, תטפל בזה שלך, ו... אחרי איזה חודשיים הוא התקשר אליי, אמר, תקשיב, כל מה שאמרת לי זה בכלל שטויות.
לא, הוא לא אמר שטויות, הוא אמר מילים אחרות, אבל זה ממש לא עובד, זה בכלל לא עובד. כי אני כבר חודשיים מטפל בענייני צניעות שלי, וכלום לא קורה לה, שום דבר לא קורה לה. ואמרתי לו, תראה, יכול להיות שכשאתה מטפל בענייני צניעות שלך, וכל מה שאתה חושב זה שבעצם אתה מטפל בענייני צניעות שלה, אז אתה לא מטפל בענייני צניעות שלך, יכול להיות. יכול להיות, צריך לחשוב על הדבר הזה. תראו, הוא לא חזר אליי מאז, ואני לא חושב שהעניינים נפטרו, אני פשוט חושב שהוא התייאש ממני. טוב, הרב יצחק. הרב. חבוד. חבוד, אבי. לא, לא, בחבוד. דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. נתחיל ברב. לא, סבא, כדוגמת כל הבריח מן הכבוד, כבוד עוד איפה חרב, איתן שלא מסתכל אחורה, לראות אם זה מגיע. לא, יותר רציני, את השפת אמת הזה אפשר לחבר לבאמת לך כמוך מהכיוון החיובי של העניין הזה. כאילו פה הוא אומר שאם אתה רואה משהו שלילי אצל מישהו אחר, תקן את זה בעצמך, בתוך עצמך, ואז זה יעורר את השני בתשובה. אבל אפשר גם לומר, עומק של הבטל לך כמוך, זה בעצם להגדיל את העני שלי. ככל שאדם לא צר בעצמותו, בעצמיותו, והוא לא רק את עצמו, אלא הוא בעצם מרחיב את העני שלו לאשתו, לילדיו, לשכניו, למכריו, לכלל ישראל. הוא בעצם אומר, אנחנו כולנו מקשה אחת, זה לא אני והוא, ואם הוא חוטא, אז כנראה שגם לי יש משהו, גם אני צריך לתקן, אז בעצם, אני זה הוא והוא זה אני, ברמה מסוימת של קשר נשמתי, אחדותי אחד, כמו הבעל התניה בפרק למד ב', לב התניה, זה העניין הזה, שכולנו נשמה אחת עם גופים מחולקים. אז בעצם, זה אפילו יותר מאשר להגיד שגם לי יש את הפגם הזה ואני אתקן, אלא הפגם הזה אצלו הוא בעצם אצלי מחמת שאני והוא זה אחד. וממילא התיקון צריך לבוא משנינו יחד, או מכולנו כמקשה אחת יחד. נפלא, נפלא. לגבי הלידה שיש החטא הזה בעצמו, אז כאילו אני זוכר לפני שנים רבות במילואים, כאילו, היה לי חבר שהיה ככה מאוד מאוד מיוחד, וכאילו אנשים תמיד לידו אמרו, אם אמרו איזה, יצא להם פתאום איזה מילה לא יפה מהפה, אז אמרו לו, סליחה, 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 סליחה. אז אני אומר, רגע, למה לי, למה כשהם אומרים את המילה הזאת לידי, הם לא אומרים את זה? אז סימן שהוא מקרין משהו שאומרים, או כזה, אז זה בדיוק זה, שכנראה יש בי משהו קצת מזה, שקל להם יותר להגיד את זה, בלי לבקש מיד סליחה. לא קיבלנו את זה כעליך, אבל כמשל, כמשל קיבלנו את זה. טוב. אולי מאז השתפרתי, אני... בוודאי. הקטע של הוכח, תוכח, הוא יכול לעבוד גם בטוב. עוד פעם, לא שמעת. ההוכח, תוכח, יכול לעבוד גם בטוב. כלומר, אם... אמרנו שאני מפנה אצבע אחת אליי לחבר ושלוש לעצמי, אז זה גם בטוב שאם אני רואה משהו טוב בחבר, אז גם בי יש את זה? כן, כן. למה לא? גדולה מידה טובה ממידת פורנות ברובה. אז כן, אם יש משהו בילדים שלנו טוב, זה קשור אלינו. אם יש משהו בחברים שלנו טוב, גם זה קשור אלינו. ובלבד שזה יוסיף טוב, כמו יש, כן, השאלה מה ההבנה הזאת עושה, אם זה מוסיף טוב, אז זה טוב. אני אסיים בזה שפעם, סיפרתי לכם את זה, אבל בכל זאת חשוב, אז אני אחזור על זה. פעם, איזה מישהו מהקהילה שהייתה הזכרה לאבא שלו, וכש אני אעביר שיעור. אז אמרתי לו, תספר לי קצת על אבא שלך, אמר, במקום אני אספר, אני אביא לך ספר שהוא כתב. כתב ספר נקרא אוהלה של תורה, הוא היה רב קהילה בצרפת, וזה הספר אב קרס, טוב להספיק ויכולתי, אבל זה היה פרשת קדושים. אמרתי, נקרא משהו מפרשת קדושים. הוא כותב, הוכח תוכיח את עמיתך. שלא כותב, הוכח תוכיח לעמיתך. אני לא מוכיח לו שהוא טועה. אני מוכיח, נותן נוכחות, ערך לו. כלומר, כשאני אומר לו, אתה כזה גרוע, אז זה לא עוזר. וכשאני אומר לו, אתה כזה טוב, אתה יש לך כוחות הרבה יותר גדולים ממה שאתה לפעמים נדמה לך.
זה עושה הרבה פעמים פלוט, ובלבד שאני חושב את זה, שאני באמת חושב את זה. טוב, תודה לכולם, נשאר לנו קצת שפת אמת לשולחן שבת, שלפצח לבד, זה טוב. תודה רבה לכולם, תודה לקהילה ברעננה שהסכימה לארח עוד אנשים פנימה, זה משמח מאוד מאוד. תודה לכל מי שהצטרף, הקישור הזה אתם יכולים להעביר אותו, נכון הרב? כבר פתחנו אז פתחנו. אחרי שרבן גמליאל שחרר את שומר הפתח. לא, זה שחרר. אז בקיצור, ברוכים הבאים, שבת שלום. תודה רבה, יישר כוח גדול, שבת שלום. שבת שלום. תודה רבה. מה, אני אפרח?